ir a la fe, el valor que tiene, si no es solo a los fe. Y a más agotar los fe, לא היה להרבים את הפחד שהיה ליהודים שבנו מכאן קרה וכן המדריכות חלול כדי שאי אפשר יהיה לפרוץ למתים. בנוסף לזה, באותם נוצרים הם שילחו את האבן הפנימית של הבית. אפשר היום לראות בתים שבהם דווקא אמריקאים שבאים לגור כאן אוהבים לקלף את השיח ולחיות בתוך האבן. ואיפה שהוא חושב אותם אסוציאטיבית כנראה לכותל המערבי, אבל